האחים שלי, כבר לא צריך לצאת מהבית כדי להפגין. הכנו לכם כיכר וירטואלית. תביטו בהפגנה הזאת. מרשימה, רק מה? היא וירטואלית. שמעתם נכון, כיכר וירטואלית. עשו לייק ואתם בכיכר. נצביע ונשפיע בלי לצאת מהבית. 50,000 איש, חצי כיכר מלאה. 100,000 איש, הכיכר מפוצצת. וההצבעה הראשונה שלנו היא בנושא טוהר המידות של כל המועמדים לראשות הממשלה. והשאלה, האם אתם בעד שכל המועמדים לראשות הממשלה יחשפו את כל המידע על עצמם עוד לפני הבחירות? שקיפות, כן? עשו לייק והכיכר תתמלא. היעד שלנו 1,000,000 מפגינים. 1,000,000 איש. ובלי לצאת מהבית, זוכרים? היי, להצבעה הזאת גם הילדים מוזמנים. לחצו לייק והצטרפו להפגנה. יחד נמלא את הכיכר. הפגנת ה1,000,000. יאללה.